שלום לכם, סחולמן מתנאל ביוזמת קרן מתנאל, זו סדרה של הרצאות קצרות מפי בוחירי החוקרים והמרצים בארץ עבור כל מי שמבקש להעמיק את הידע ביהדות, ישראל, התפוצות ובהשכלה כללית. מטרת הסדרה היא להכיר את יסודות המחשבה בתחומים השונים. ההרצאות נועדו להיות פתח לדיונים במכינות קדם צבאיות, בשנות שירות ובמסגרות אקדמיות וקדם אקדמיות. אנחנו הולכים לפגוש את פרופסור משה אידל כדי לצאת יחד למסע בעקבות הקבלה. במפגש החמישי אנחנו נעסוק הפעם במקובל אחד בלבד, בשונה מהמפגשים האחרים שכיכבו כמה וכמה דמויות. שמו של המקובל הזה רבי אברהם בן שמואל אבולעפיה, בלי קשר לאבולעפיה של קסטיליה, שזה משפחה אחרת לגמרי, ואין קשר ביניהם לרמות השם, כיוון שאברהם אבולעפיה היה ישראל, ותודרוס אבולעפיה היה לוי. בשונה ממקובלים אחרים, אנחנו יודעים די הרבה על חייו, ועל נסיבות יצירותיו, והיצירות נמצאות בידינו. והסיבה ש... אני עוסק בו במפגש מיוחד, היא שהוא היה מקובל פורה מאוד, שהוא פעל באותה תקופה שקראתי את חלון ההזדמנויות של הקבלה, 1270-1290 בערך, והוא מהווה ענף שונה לגמרי של הקבלה, שלא רק שונה בתוכן, אלא גם בהיסטוריה. ויש לפנינו למעשה עדויות לפולמוס חריף מאוד בינו ובין מקובלים אחרים. תולדות חייו, הוא נולד ב-1240 בסרגוסה, עיר שנמצאת היום בהבל הבסקים, ספרד, צפון, ואחר כך הוא עבר לטודלה, סליחה, ובתודלה חי כאיזה 16 שנה משפחתו. והוא למד עם אביו, אבל כנראה לא לימודים מתקדמים מאוד. בסביבות 1260, הוא בן 20, הוא מחליט לנסוע למזרח. והמזרח הוא כנראה ארץ ישראל, אבל לאו דווקא עלייה לארץ. לפי העדות הקצרה שלו, הוא הלך לחפש את נהר סמבטיון. תראו לעצמכם, אדם שבא ממשפחה כנראה לא עשירה במיוחד, לבד ואין לו כסף ולא נשוי, והוא עושה את הדרך עד עכו. הוא מגיע לעכו, הוא רואה. 1260, רואה מלחמה גדולה בין ממלוקים ובין הטטרים, הטורקים, שכבשו אז חלק גדול מסוריה ועיראק, ומבין שמה שהוא מחפש זה לא נמצא שם. הוא חיפש כנראה את השבטים האבודים שמעבר לנהר סמבטיון, והם חשבו, היהודים שחשבו לפניו כבר, שהשפטים האלה הם הטטרים, והוא הבין שאין טעם להמשיך את החיפוש וחוזר לאירופה. אבל זה ברור שזה לא סיפור, כיוון שבכתביו אפשר למצוא מילים טטריות, שזה מי שלא נסע למזרח הוא לא יכול להיוודע. הוא חוזר דרך יוון, מתחתן ביוון, נוסע מיוון לאיטליה, 1261-2, הוא מתחיל ללמוד באיטליה פילוסופיה, בייחוד הרמב״ם. בדרום איטליה, בעיר ששמה קפואה. דרום איטליה היה מרכז פילוסופי יהודי חשוב מאוד. היו שם תרגומים והיו אנשים שלימדו פילוסופיה ערבית. הוא לומד שם כמה שנים טובות, עד סביבות 1268-9. תימא איזו תקופה ארוכה.
ואנחנו רואים גם מהכתבים שלו, שהוא למד ברצינות פילוסופיה. 1270 הוא חוזר לספרד, לברצלונה, ושם הוא פוגש חוג של אישים, אפשר לקרוא להם מקובלים, שהקבלה שלהם קשורה לספר יצירה. הוא מעיד שהיו 12 פירושים בספר יצירה, שהוא מונה את שמותיהם, ורובם נמצאים בידינו. והוא מייסד, הוא ממשיך, סוג של קבלה שלא עוסקת בעשר הספירות ולא במצוות, אלא בדבר אחר, והוא איך להגיע לנבואה. האידיאל שלו הוא אידיאל חדש בקבלה. אנחנו לא מדברים על פרשנות של הנבואה כפי שהייתה בעבר, אלא בנבואה כאידיאל שאפשר להגיע אליו באמצעות טכניקה שהוא מפרט אותה. מבחינה זאת אנחנו מדברים על סוג שונה לגמרי של הקבלה, שיש בו בסוג הזה מתח מובנה עם העולם הרבני, כיוון שבעולם הרבני ההנחה היא שהנבואה פסקה. אפילו אדם כמו הרמב״ם שראה בנבואה אידיאל מאוד חשוב בעבר ולא בהווה. אז יש לנו דמות שהיא לוקחת את העולם של הרמב״ם, שהוא למד אותו בצורה מעמיקה למדי, ומנסה ליישם אותו. לוקח את הגדרת הנבואה של הרמב״ם, והוא אומר, כן, אפשר להגיע על זה היום, בניגוד למה שהרמב״ם אומר. הוא פיתח שורה של טכניקות שהן דומות זו לזו. איך להגיע לנבואה? על ידי צירופי אותיות ופרטים נוספים שאני אזכיר אותם עוד מעט. חלק מהפרטים האלה נמצאים בתרבות האשכנזית, שהפירושים בספר יצירה הוא למד בברצלונה, הוא מזכיר אותם בשמותיהם. חלק אחר באים מכל מיני מקומות, מהודו ועד יוון האורתודוקסית, שהוא היה שם ביוון, מזמן מה. איך הוא הגיע לעניינים דומים ליוגה, זה לא ברור, אבל זה לא דבר בלתי אפשרי. זאת אומרת, ברור שהיו חיבורים יוגיים בערבית, ומישהו מצא אפילו דף אחד בתימן, באותיות עבריות. בערבית באותיות עבריות של יוגה. כך שזה לא איזה דבר תיאורטי. אז הוא מפתח שורה של טכניקות, שהוא מתחיל ללמד אותם אחרי 1270. הוא יוצא מתוך חוג, הוא מזכיר את הרב ברוך תוגרמי, שיש לנו חיבור שלו גם, פירוש לספר יצירה, וממשיך בספרד, נוסע מקטלוניה, מברצלונה, לקסטיליה. הוא מלמד בקסטיליה את הטכניקות שלו. הוא מזכיר את שמות התלמידים. אחד בהם זה רבי יוסף צ'יקטילה, השני רבי משה מבורגוס, שהזכרנו קודם. אבל כנראה זה לא תופס. זאת אומרת, זה השפיע, אבל לא, אף אחד לא טען שהוא נביא. הוא מבין כנראה שספרד זה לא המקום שהוא יוכל להתפתח. עוזב את ספרד, אנחנו יודעים בדיוק מתי, 273-4, חוזר כנראה למשפחת אשתו ביוון, ומסתובב ביוון ומלמד, מיד אני אתאר מה, בכמה קהילות ביוון. הוא מביא את שמות הערים והמספר התלמידים. מה הוא מלמד? מלמד סינתזה בין הרמב״ם, הפילוסופיה של הרמב״ם, ובין הטכניקות האלה שהוא חצב אותם עם מקורות שונים, כדי לממש את האידיאל של הנבואה של הרמב״ם, שהוא אידיאל אינטלקטואלי, פיתוח השכל. ב-
גם ביוון כנראה הוא לא מצליח במיוחד, כי מרוב זה שהוא מביא בכמה מקומות הוא לימד, זה מלמד שהוא היה צריך ללכת מקום למקום. ומסיבות שאני אפרט, אפשר להבין את זה. ב-1279 יש לו התגלות כשהוא ביוון, שהיא חוזרת על התגלות שהייתה לו ב-1270 ברצלונה, שאומרת לו, אתה צריך ללכת לדבר עם האפיפיור. בעקבות מסורת רמבנית, שאמרה שכשיבוא המשיח הוא ידבר עם האפיפיור, כמו שמשה רבנו דיבר עם פרו. והוא עוזב את יוון ב-1279, חוזר לאיטליה, לקפואה, איפה שהוא למד, ואחר כך הוא נוסע לרומא. מלמד גם ברומא, גם בקפואה, ומנסה לפגש עם האפיפיור. האפיפיור היה עסוק, זה ערב ראש השנה, זאת אומרת, זה קיץ, האפיפיור יוצא לנופש, ואבולעפיה רצה לפגוש אותו לפני חילוף השנה העברית. הולך אחריו, למקום הנופש שלו, בארמון שנמצא עד עצם היום הזה, ואומרים לו, אם אתה בא, אנחנו נשרוף אותך. ואז הוא מחליט שהוא לוקח את הצ'אנס, נכנס לארמון, אומרים לו, האפיפיור מת. הייתה לו, זה מתועד. המטוב של האפיפיור הזה מתועד. שהוא קיבל איזו התקפה מיידית, אי אפשר היה להביא כומר מוודא. עד כדי כך, בקרוניקות של האפיפיורים. אז עוצרים אותו, מביאים אותו לבית סוהר ברומא, משחררים אותו אחרי זמן מה, כנראה לא רצו להתעסק איתו. הוא עוזב את איטליה, נוסע לסיציליה, סיציליה אז הייתה ארגון, לא כמו היום, לא איטליה. ואז הוא מייסד שם מעין אסכולה של מקובלים, שהוא מביא את השמות שלהם, וכמה מהשמות אפשר להוכיח שהיו קיימים, זה לא סתם שמות בעלמה. הוא מלמד אותם את השיטות איך להגיע לנבואה. הוא כותב להם ספרים שהוא מקדיש להם את הספרים, והספרים בידינו. משום כך הוא קורא לקבלה שלו קבלה נבואית או קבלת השמות, שני שמות. כי הנבואה היא על ידי חזרה על שמות האל. הוא מגיע לזה לעיר מסינה, הוא המרכז של הפעילות שלו בעיר מסינה, בחלק הצפוני של סיציליה. ושם יש לו את שבעה תלמידים. שהוא מלמד אותם לכמה שנים. אחר כך הוא עושה גם כמה סיבובים בפלרמו, וגם הוא טוען שבפלרמו גם כן יש לו תלמידים, שזה דבר פחות ברור. אבל הבעיה היא שנוסף לזה שהוא חשב שהוא נביא. הוא חשב גם שהוא משיח. אז הראשים מסיציליה כתבו לרשב"א, יש לנו פה אדם שאומר שזה נביא ו... ומשיח, זה יצר פולמוס גדול מאוד. הרשב"א יוצא נגדו, כפי שהרשב"א בעצמו אומר, עם כמה וכמה כתבים, דיינו איגרות, נגדו. אבולעפיה עונה לו, יש לנו את התשובה של הרשב"א, אין לנו את האיגרות של, יש לנו את התשובה של אבולעפיה, אין לנו את המכתבים של הרשב"א, הרשב"א רק מאיזה מקום מזכיר את זה. ובסביבות 1291 הוא נעלם, כנראה מת. איפה? אנחנו לא יודעים. הוא השאיר מערכת של כתבים ארוכה, כ-40 חיבורים, קצרים וארוכים, שבהם הוא חוזר על האידיאל של הנבואה, על הקבלה, כחוכמה שמטרתה להביא אנשים לנבואה, שהיא גם גאולה, ותלו, הוא חשב שהוא משיח שבא לחמור.
הוא חשב שהוא משיח, שהוא מלמד אנשים איך להגיע לגאולה עצמית. וזה ברור בכתבים שלו. אבל אנשים לא הבינו אותו. הם חשבו שהוא משיח, שהוא יבוא על חמור. וגם הרשב"א לא הבין כל כך. הוא הבין, אבל לא כל כך. בכל מקרה הוא נעלם, אבל יש בידינו הרוב רובם של החיבורים שלו. ואלה חיבורים מאוד מאוד קשים. שזה מיזוג בין פילוסופיה של הרמב״ם, שהוא נשאר נאמן לפילוסופיה הזאת כל חייו, ובין מערכת של צירופי אותיות וגימטריות מאוד מסובכת. שהוא חושב שעל ידי גם לימוד פילוסופיה וגם על ידי חזרה על שמות האל יחד עם נשימות כמו ביוגה, האדם מגיע לגאולה עצמית, פנימית, לא לגאולה לאומית. למשל, הוא מודה שהוא משיח, אבל הוא לא קורא ליהודים לעלות לארץ. הוא קורא להם לזה להתפתח מבחינה רוחנית. לדעתי זה מה שהוא רצה לדבר עם האפיפיור. יש ויכוח מה הוא רצה מהאפיפיור. יש כאלה שאומרים שהוא ביקש מהאפיפיור רשות ליהודים לעזוב לארץ, שזה פירוש ציוני פשוט, שאני חושב שהוא היה צוחק. אני חושב שהוא חשב שיש לו דת אוניברסלית, שהוא רצה למכור את זה גם לאפיפיור. לא שאפיפיור יניח תפילין, שלא יודע אם הוא יניח תפילין. אז הוא בא עם מערכת מחשבה אוניברסלית פילוסופית, שהחלוקה החשובה ביותר זה לא בין יהודי ובין גוי, אלא הוא בין משכיל ובין המון העם, או בין משכיל ובין רב. הוא תוקף גם את הרבנים שעוסקים בדברים שאין בהם שער רוח. הוא תוקף אותם בחריפות ולא פעם אחת. ברור שזה יצר מתיחות לא רק עם הרשב"א, גם במקומות שהוא היה. זה יותר מדי נע ונעד בכל מקום. זה לא... ברור שהוא מעורר אנטגוניזם, ואז הוא צריך לבוא למקום אחר. והקבלה שלו מוחרמת בספרד. אין, הכתבים שלו לא מועתקים בספרד, עד גירוש ספרד. אבל הכתבים שלו מועתקים מאוד באיטליה, ובאימפריה הביזנטית, ואפילו בארץ ישראל. ויש בידינו חיבורים שישמרו בעשרות כתבי יד, חיבור אחד. והחיבורים האלה השפיעו גם על התרבות היהודית, לדעתי עד החסידות, ובכלל זה חב"ד. זאת אומרת, בספרייה של אדמור הזקן יש כתבי יד של אבולעפיה. כבר מישהו כתב, עוד לפני שהוא ידע מה שאני אומר עכשיו, מאמר אומר, כן, אברהם אבולעפיה, והנה יש פה קטע מקביל. בין האדמור הזקן וזה. והשפיע גם התרבות הכללית, כיוון שכמה מהחיבורים החשובים ביותר שלו תורגמו ללטינית. והם אחד המקורות של הרנסנס האיטלקי. זה נראה משפט מאוד מאוד גדול, אבל כשכתבתי את הדברים האלה לפני 40 שנה, זה היה נראה משונה. היום זה כבר לא משונה בכלל. היום זה ברור לגמרי שיש לנו טקסטים שתורגמו ללטינית, תורגמו לסיציליאנית, ואנשים למדו אותם בפירנצה, הושפעו מהם. הוא מייצג זרם אחר בקבלה, שהוא במתח גם עם התפיסה של עשר ספירות, שהוא אומר, הוא אומר על מקובלים שהם יותר גרועים מהנוצרים, כי הנוצרים מאמינים בשלוש ומסירים בעשר. זה מה שהוא כותב לרשב"א. זה מספיק כדי להחרים אותו. וגם המעמד המרכזי של המצוות, שהיה בלתי מעורר בקבלה לפני זה וגם אחרי זה, אצלו זה לא ברור כל כך מה מעמד המצוות. העובדה שזה לא ברור, זה כבר עובדה עצומה. אז משום כך הייתה מתיחות
בין המקובלים הרגילים ובין כתבים של אבולעפיה, אבל אחרי גירוש ספרד, החרם שתפס בספרד נשבר. אז אפשר לראות את אנשים מייצגים של הקבלה הספרדית, כמו רבי משה קורדוברו, לומד את דברי אבולעפיה, מצטט אותם ומזכיר את כותרות שלהם, כל זה. וזהו זרם אחר שהוא הציס את הקבלה עד עצם היום הזה. אני הכרתי מקובלים שברגע מסוים התעייפו מהקבלה והתחילו ללמוד אבולעפיה. שאלתי אותם למה. אומרים, מספיק, מספיק. אז זו תופעה שראיתי אותה במקובלים, אנחנו מדברים במקובלים של מאה שערים, אנחנו לא מדברים על, על אנשים שלמדו שיעורים בקבלה. ולפנינו זרם אחר, שההשפעה שלו, כשאמרתי על הקבלה הנוצרית ועל הרנסנס האיטלקי, אבל גם על דמויות כמו אומברטו אקו, שבשבילו זו דמות מופת כמעט. היום, כמובן, הדברים האלה נפוצו בכל עבר, ואפשר לראות כתבי אבולעפיה, לא רק שיצאו לאור. תורגמו קומפלט, אנגלית, צרפתית, איטלקית, עכשיו מתקרים ספרדית. אפשר למצוא את הכתבים שלו שלא נתפסו מעולם עד שנות ה-90 של המאה שעברה. נפוצים בצורות שונות ובשונות, בתרגומים שונים ושונים, כמעט בכל מקום בעולם. וזו אלטרנטיבה לעולם שהוא לא מעוניין בקבלה המסורתית, הרבנית, המוססת על, על מצוות. אז הפרק השישי יוקדש בדיון על התפתחות הקבלה בגירוש ספרד עד קבלת צפת. קבלת צפת, פרק נוסף.